אז שירה, תגידי, למדת מחשבים בתיכון? תשמעי, זו נקודה קצת רגישה, כי כזה התחלתי כן, עם מחשבים. כן, גם בשבילי. כן, כן, אז התחלתי כאילו מחשבים, כי אמרתי, טוב, האחים שלי עשו את זה, אני אעשה את זה גם. אחרי איזה חודשיים הבנתי שאם אני נשארת כל פעם עם המורה לבד עד איזה חמש לנסות לפתור תרגילים ממש פשוטים, כנראה שזה לא בשבילי, ועברתי מגמה. אני לא יודע, תמיד הייתה לי תחושה שאני כזה אלמד סוציולוגיה, דברים שדעת יותר רכים אולי נאמר. הומנים. הומנים. אבל בסוף התחלתי מחשבים וגם, ולא סיימתי, קצת כמוך. אז אני כאילו, ואני גם מרגישה שזה באמת מגמה, כאילו בתיכון שלי היו הרבה יותר נשים שלמדו מקצועות הומנים מאשר נשים שלמדו מקצועות ריאליים. גם אצלי, תשמעי, לפחות בפיזיקה אצלי היה שוויון. אבל תראי, עברנו אמנם את יום האישה, אבל זה חודש האישה, ולא צריך גם יום לציין נשים, צריך לדבר על זה כל יום. ויש חשיבות אדירה לנשים בהייטק, במחשבים ובחברות בכלל. אז מזל שיש מי שאחראית על תוכנית הכשרה חדשה בתחומי הסייבר לחיילות משוחררות, והשנה גם עבור נשים שפונו מהבתים שלהן, והכל בחינם. וואו, שווה. כן, אז נגיד שלום. לענת צור, מנכ"לית עמותת הפוח, שאחראית על הפרויקט הזה. היי ענת. היי שלום, לילה טוב. לילה טוב. אז קודם ספרי לנו קצת, מה זו בעצם עמותת הפוח שאת המנכ"לית שלה? אז כמה מילים על העמותה, זו עמותת הפוח, עמותה שנוסדה בשנת 2000, כבר 24 שנה, שפועלת לצמצום פערים בחברה הישראלית, באמצעות שוויון דיגיטלי והנגשה לעולמות הטכנולוגיה, כשאנחנו עובדים עם כל קשת החברה הישראלית שנמצאת בפריפריה החברתית גיאוגרפית, מאילת עד קריית שמונה, עם החברה הערבית והבדואית והדרוזית, כמובן עם החברה היהודית, וביניהם גם נשים וחיילות משוחררות, ועכשיו גם פרויקט עם מפונות. ובעצם המטרה זה להנגיש את עולמות הטכנולוגיה וההייטק לכל מי שחפץ. אבל למה בעצם זה חשוב בעינייך שיהיו עוד נשים בעולם ההייטק, או אולי יותר נכון לשאול מה המטרות המרכזיות של הפרויקט שאנחנו מדברות עליו? אז בעצם היום הנשים חלקן היחסי באוכלוסייה מהווה 50%, זה מצד אחד, ומצד שני אנחנו יודעים שנשים בעולמות הטכנולוגיה ובעיקר בתפקידי הליבה הטכנולוגיים הן רק פחות מ-30% מהעובדים עם נשים. יש עוד הרבה נתונים עצובים וכואבים, בטח בתקופה שאנחנו נמצאים בה, ממנכ"ליות של חברות סטארט-אפ שרק 10% מהנשים הן מנהלות, ויש לנו עוד הרבה דרך לעשות, ולמרות כל התפיסה של העולם המתקדם ושל מקומם של הנשים, אז עדיין אנחנו רואים את איפה אנחנו נמצאות, ולכן יש לנו הרבה פרויקטים שמיועדות לנשים, במטרה באמת להכניס את הנשים, בין אם זה צעירות, מתקדמות יותר, לעולם הטכנולוגיה וההייטק. ומה הנשים בעצם עוברות בהכשרה הזאת? אילו כלים הן מקבלות על מנת להשתלב טוב יותר בעולם ההייטק? אז התוכנית הספציפית שאנחנו מדברים עליה היא תוכנית סוק, שזה סייבר והבטחת מידע. תוכנית משותפת שלנו ביחד עם מייקרוסופט, שהמטרה זה להכשיר את אותן חיילות משוחררות. זה פרויקט ייחודי שמיועד לחיילות שהשתחררו עד 7 שנים מיום השחרור. ומאז האסון בשביל העשירי, אז הוספנו גם נשים מפונות, ובעצם המטרה זה להכשיר אותם לעולמות הסייבר, וללוות אותם גם בליווי תעסוקתי וגם בהשמות בחברות הייטק, ובאמת למצוא להם תפקידים, בתפקידי סייבר בחברות הללו. אז אם אני מבינה נכון, זו תוכנית שהיא פועלת כבר כמה שנים עבור חיילות משוחררות, והשנה פתחתנו אותה גם לנשים מפונות. מה גרם להחלטה הזאת לפתוח גם עבורן את התוכנית? אז בעקבות כמו שאמרתי, האסון של השביעי לעשירי, חשבנו איך אנחנו עושים קצת אדפטציות ומתאימים את כל התוכניות של עמותת הפוח, בין אם זה בעולמות של פול סטק, בעולמות של תכנות, של קלאוד וכלל ההכשרות שיש לנו בעולמות הטכנולוגיה, ומתאימים את זה לקהלי היעד חדשים, ובין אם זה לחיילים משוחררים, חיילות משוחררות,
והכנסנו גם את נושא של, של המפונים והמפונות, כדי לתת מענה באמת לאותם אנשים שנאלצו לעזוב את ביתם, לגור במקומות אחרים. אנחנו פותחים עכשיו גם תוכנית מיוחדת לפרילנסרים ופרילנסריות שעזבו את מקום ביתם ונמצאים באמת במקומות אחרים, ואנחנו נותנים להם מענה בכלים טכנולוגיים להמשיך ולעסוק במה שהם עושים, בין אם זה בעולמות של שיווק דיגיטלי, עיצוב אתרים, ובכלל כל מה שקשור לנושא של דיגיטציה וטכנולוגיה. באמת בהכשרה הזאת, מה צפו לאנשים שמסיימות אותה? אז כמו שאמרתי, אנחנו לא רק עושים את ההכשרה התיאורטית של ממש הלמידה המקצועית, אלא אנחנו מלווים את אותן משתתפות בליווי תעסוקתי, בין אם זה בראיונות עבודה, פרזנטציה, עמידה מול קהל, כל עולמות הסופט סקילס שלא תמיד לומדים אותם, ואחר כך אנחנו ממש מלווים אותם ביחידה בתוך עמותת הפוח, יחידת השמה, שעובדת ביחד עם מעסיקים, עם חברות הייטק, במטרה באמת לאפשר להם עבודה בפריון גבוה, במציאת עבודה. זה באמת הייחודיות של עמותת הפוח, שהיא לא רק עושה את ההכשרות, אלא ממש עושה הכשרות תעסוקתיות מקצה לקצה, משלב הגיוס והמיון והליווי, ועד השמה בסופו של דבר. זאת אומרת, אני יכולה להשתחרר מגלי צהל בתור מישהי שלא עסקה במחשבים אף פעם, כל מה שאני יודעת זה ללחוץ און ואוף על מיקרופון, ואתם תלמדו אותי בחינם להיות תותחית סייבר, ותלוו אותי לתוך עולם ההייטק. זה המצב. נכון, את באמת, בסופו של דבר כן צריך גם את הפאשן הזה, גם קצת אוריינטציה טכנולוגית, אבל כן, מסתבר שכל אחד וכל אחת שרוצה עם קצת מיומנויות וקצת אמביציה, אז אפשר לעשות את זה. זה מדהים. מה הפידבקים שאתם מקבלים ממי שעברו את ההכשרה עד עכשיו? אז יש לנו באמת פידבקים מדהימים של איך אנחנו משנים להם את מציאות החיים, את התפיסה בכלל, איך אני, אנחנו רואים את זה לצערי הרבה אצל נשים, אולי יותר מאצל גברים, את האמונה הזאת של וואו, גם אני יכולה לעשות את זה, למרות שלא למדתי בבית ספר או לא בתיכון, או גם אם לא עשיתי איזושהי הכשרה במוסד אקדמי, אבל באמת מי שרוצה, ובוודאי גם מי שרוצה, עם הרבה עזרה והרבה השקעה ויכולת למידה עצמית, אנחנו גם יודעים היום שבכל העולמות של ה-AI ושל האפשרויות הפתוחות לנו בלמידה אינטרנטית, אז באמת צריך הרבה השקעה, הרבה רצון, הרבה אמונה בעצמך ובעצמך, ועם הרבה ליווי מקצועי נכון וטוב שאנחנו מלווים בעמותה. באמת צריך להגיד שהפרויקט הזה של סוק שציינתי אותו ואמרתי הוא בשיתוף עם חברת מייקרוסופט, גם במימונה, וזה באמת גם הזדמנות להגיד תודה רבה גם למייקרוסופט. תודה למייקרוסופט, אין עליכם. ואת עוזרת אז להמון חיילות משוחררות, אבל לך בסופו של יום יש את החייל הפרטי שלך, הבן שלך שחזר לא מזמן מעזה, ספרי לנו קצת על החוויה שלך בתקופה הזאת כאימא לחייל שהיה שם לא מעט, וזה בוודאי היה מדהים עבורך. אני אשמח, וזה תמיד מרגש לדבר על הבן שלי יונתן. אז באמת בשמיני לעשירי הוא התגייס, המילואים הראשון שלו, ומאז ועד האמת אתמול הוא היה בעזה, בח'אן יונס. הרבה צער, הרבה עצב, הרבה לילות ללא שינה, הרבה חברים יקרים שלו שנהרגו מהמסיבה בנובה, מהטיול שלו בדרום אמריקה, מהסדיר. זה לא פשוט, אבל הוא חזר הביתה, אז אני חזרתי לישון. אני מאחלת באמת לכל החטופים שיחזרו בשלום, וכל המשפחות השכולות והפצועות, לבי וכולנו. אמן, אנחנו הכי מחכים גם לחטופים וגם לחיילים בזרועות פתוחות. שפשוט כולם יחזרו הביתה. זה נשמע נדוש, אבל זה באמת מה שכולנו מייחלים לו. זה נכון, זה מחכים להם בחיבוק הכי הכי גדול. וגם בחרת שיר לסיום, נכון? ספרי לנו מה בחרת. בחרתי את השיר של ג'יין גורדור, שיר שגם יונתן אוהב, וגם אחותו הקטנה שחיכתה לו הרבה חודשים בבית, וגם אני.
ושנשמע אותו, והרבה בשורות טובות לכולנו. אמן, אמן, אמן. תודה רבה לך, ענת צור, מנכ"לית עמותת תפוח. תודה על כל מה שאת עושה. ממש תודה. תודה רבה לכם. לגמרי.